המגזין הלאומי, אנחנו שוב איתכם בעוד תוכנית עמוסה. אני ניב שמולי, כאן לצידי אבנר יאור. שלום אבנר. שלום, שלום. מה שלומך? איך המרגש? בסדר גמור. נהדר, אנחנו מסכמים את המחזור האחרון שהיה לנו בליגה הלאומית. אבל קודם כל, משפט פתיחה שלך לפני שנתחיל. טוב, אז הליגה הלאומית נכנסת לחודש ינואר, מה שנקרא, כמו שצריך. משחקים פעמיים בשבוע. אני מניח שזה, איך אומרים, גם לשחקנים, גם למאמנים, כל הסיפור הזה של לשחק וקצת פחות להתאמן, זה דבר שמחכים אליו, זה דבר שהוא כיף. נכון שזה יוצר איזשהו עומס מסוים, ואם חלילה יש פציעה, או חלילה יש איזשהו משהו, זה יכול לגרום קצת לאי נוחות לקבוצה כזו או אחרת שזה קורה אצלה, אבל בגדול הקטע הזה של שני משחקים בשבוע זה אחלה. ובוא נראה, גם עבור הקבוצות, זה איזשהו סממן לקראת הפלייאוף שיגיע מאוחר יותר, לראות בהחלט. פחות או יותר את הכוח שלהם בצורה כזו של משחק. אתה יודע, מעניין אותי לשאול אותך כמאמן, א' כל, האם אתה מעדיף שהקבוצה תשחק יותר, כלומר תשחק פעמיים בשבוע וזה יבוא על חשבון האימונים, ובמיוחד בעומס כזה, כלומר שזה לאורך כל החודש, וגם מעניין אותי איך אתה מכין קבוצה ואיך נראים האימונים בשבוע כזה שאתה משחק בו שני משחקים. כן, אז תראה, ברגע שהקבוצה, מה שנקרא, עוברת את תקופת ההכנה ועולה על הפסים ומתחילה את הליגה, הסיפור הזה של לשחק פעמיים בשבוע הוא בעיניי מבורך. אמרתי, גם השחקנים מצפים לזה, גם חלוקת הדקות, יש מקום ליותר, ולא מחכים שבוע שלם עד שמגיע יום המשחק. ההיערכות יותר אינטנסיבית, זה נכון, יש יותר אינטנסיביות, אבל אסור לשכוח. אם תשאל אותי, בתוך עונה שלמה כזו, עדיף את החודש שבו יש משחק בשבוע, כאשר כל ההתנהלות היא על פעמיים בשבוע, ולא הפוך, כמו שיש כאן, שכל פעם בשבוע, פעם בשבוע, ופתאום יש איזה חודש שהוא מצומצם. כלומר, אתה אומר לפרוס את זה. אני חושב שקבוצות שיש להם את היכולת, לדוגמה, תאר לך שקבוצת ליגה לאומית הייתה יכולה לשחק באירופה, במסגרת אירופאית. הייתה כבר אחת כזאת. לדוגמה. אז זה, בוא נקביל את זה. אז במצב כזה, אני חושב שזה הרבה הרבה יותר טוב, גם לצוותים המקצועיים, גם לשחקנים, אם יש את היכולת לעשות את זה. עכשיו, כאן לא מדובר על אירופה, או זה מדובר על פעמים בשבוע פה. לא קרה שום דבר. פעם זה מגיעים הביתה שלך לאולם, ופעם אחת עולים על האוטובוס ונוסעים חצי שעה שמאלה. זה, אין סיפור פה, אפשר לארגן את זה, וזה בעיניי... איך נראים האימונים בחודש כזה? אז נכון, לגבי האימונים, יש חלוקת עומסים, ויש בדרך כלל אימונים שהם קצת יותר מקוצרים. הם יכולים להיות אינטנסיביים, אבל מקוצרים, על מנת לשמור על התרגול. יכול להיות באמת שיש גם את הקטע הזה של קצת יותר טקטיקה, טיפה באימונים שהם יותר קלים. הרבה קליעות, הרבה תרגולים. בסוף מה שמשנה זה הריצה הזאת. השחקנים מחכים לזה, למשחקים, גם הצוותים המקצועיים מחכים לזה. אני חושב שזה אחלה, זה פשוט עניין של הרגל. יופי, אז יהיה לנו חודש ינואר משוגע וכיפי. משחקים פעמיים בשבוע, כל שלישי ומוצאי שבת. זה המשפט הפתיחה של אבנר, משפט הפתיחה שלי הפעם. נוגע לעודד הנדלר ולהפועל עכו מטה אשר, שני הצדדים נפרדו. לאחרונה, קצת מצער, תחושה של חמיצות כזאת, כי הפועל עכו מטה אשר עולה חדשה, גם סבלה מחוסר מזל, כל פעם ששיחקה נגד קבוצה אחרת, אותה קבוצה הגיעה עם שחקן חדש. גוני ישראלי שוחרר מסיבות כאלה ואחרות. וכל הנטל נפל על ניב אוזן, שבמחזור האחרון, ועוד ניגע בזה בהמשך, סבל מכאבי גב ושיחק רק 6 דקות. קצת מרגיש לי מהר מדי, אבל בוא נראה מי המחליף ואיך תתפתח העונה של הפועל עכו מטה אשר. בכל מקרה, אנחנו מכאן קופצים למה שעשה לנו את השבוע הזה, ואנחנו מתחילים עם הפועל גליל עליון, שניצחה בזיסמן, מה זה ניצחה אבנר? שחטה את מכבי עירוני רמת גן. זה היה חד צדדי, 110-92, אבל מעבר לזה, 14 שלשות של גליל עליון, כמו שאפשר לראות כאן ברקע. קנדל אנטוני בבחורה, 30 נקודות. אני רוצה לשאול אותך, איך הצירוף של קנדל אנטוני משפיע על העונה של גליל עליון? מצד אחד, הם נעשים קטנים יותר
בקו האחורי, מצד שני פותר להם בעד קליעה. קטנים הם היו קטנים, הם נשארו קטנים, לא רואה הרבה הבדל. נכון. אני מניח גם למשחק הראשון, תראה, קנדל אנטוני מביא אנרגיה. זאת אומרת, אם יש משהו שהוא מביא, יש לו את הטמפו, את הקצב שהוא מכניס, הוא משחק במהירות, הוא דוחף את הכדור, זה הסגנון שלו, הוא גם מסוגל לייצר, בין אם זה גם לעצמו, הסוף, גם לאחרים. כן, בין אם זה גם בקליעה מבחוץ. והוא, איך אומרים, חזר בסערה במשחק הראשון, נתן, יכול להיות שהקבוצה גם איתו איזושהי רוח גבית, הכל ביחד. מה שהם יצטרכו באמת למדוד את הסיפור הזה, זה לאורך זמן. נושא הגודל, בליגה יש הרבה קבוצות שמציגות קו אחורי קטן, בכל העמדות, 1, 2, 3. דווקא גליל עליון, ביום שיחליטו, יכולים לשחק אחרת. הם גם את אלון ספיר יכולים להעביר לעמדה מספר 3. ולשחק עם אלון ועם צ'צ'שווילי. אלון, צ'צ'שווילי ו... וזר. פיירל כן בפנים הגבוה. זה עניין שלהם שהם יכולים... זה נכון שיש לזה גם חסרונות לסיפור הזה, אבל יש להם את הגמישות לעשות גם וגם עם שחקן כמו אלון ספיר. קבוצה מאוד, מאוד מעניינת, גליל עליון, נשענים על החבר'ה הישראלים. צירוף של קנדל אנטוני בהחלט נראה שמשדרג אותם מבחינה התקפית, כי עד עכשיו הם ככה קצת דשדשו. הפועל רמת גן גבעתיים, אחרי הדרבי המאכזב מבחינתם, אותו הם הפסידו, מגיעים לנתניה, פותחים רע את המשחק, אבל באיזשהו שלב, אתה יודע, מתחילים איזשהו קאמבק, ואנחנו רואים את זה לא רק בליגה הלאומית, אנחנו רואים את זה בכל הכדורסל, בכל העולם, שכיום גם אם אתה מוביל 20 הפרש ברבע השלישי, mm-hmm. שום דבר לא נגמר, וזה מה שקרה במשחק הזה, גיא פלטין עם שלשה קופי הערכה, אנחנו נראה את התקציר בהמשך. לאן יכולה להגיע הפועל רמת גן גבעתיים העונה הזאת? אז שוב, תסתכל על שתי הקבוצות האלה, נתניה ידע לחזור יפה שבוע לפני כן, לא ויתרה, חזרה לעניינים, לקחה ניצחון קשה שהיה אמור לתת לה ביטחון. היא עוד פעם הגיעה למשחק צמוד, כל המשחקים הצמודים האלה, בדרך כלל זה לא הולך בכיוון אחד, בסוף זה מתיישר באיזשהו מקום. ואני מניח שהם התבאסו שהם נתנו לרמת גן גבעתיים להצמיד את זה בחזרה. רמת גן, גבעתיים מצידם, יש להם הרבה הרבה ביטחון, ככה זה נראה, כקבוצה במה שהם עושים. העובדה שהם נכון. מוסרים על בסיס קבוע, העובדה שהם משחקים ביחד, זה נותן להם כוחות, והנה, הם גם במשחק... מגיעים מוכנים לכל משחק. כן? גם בדרבי לא הרגשת את ההבדלים ברמות, והם באמת מגיעים מוכנים ונראים טוב כל משחק. נכון, זה נראה שיש מוכנות, שהם יודעים מה הם עושים, שהשחקנים יודעים את המקום שלהם, וגם יש איזשהו קבלה אחד של האחר, מה שנקרא, בתוך הקבוצה, יש איזשהו מרקם כזה, ובדיוק ברגעים כאלה, שהקבוצה בבורות של 10, 15 ואפילו 18 הפרש, עדיין יש את היכולת לחזור כשיש לך כזה מרקם בין האנשים והאמונה שהולכת ונבנית ביניהם. טוב, אנחנו מכאן קופצים למיני דרבי שהיה השבוע בין ליצור איתו אשקלון לליצור יבנה. זה נגמר 81-70 לליצור איתו אשקלון שממשיכה לנצח, ניצבת בראש הטבלה. אגב, בעוד כשבועיים משחק עונה, מכבי עירוני רמת גן מול ליצור איתו אשקלון, אבל בוא ניגע דווקא בליצור יבנה שמינתה את יניב בורגר לתפקיד המאמן. מה לדעתך צריך בורגר לעשות צעד ראשון כדי להוציא את הקבוצה מהמקום בו היא נמצאת? אני חושב, אבל בנוסף, ביבנה חסר כוח. לגמרי, עד עכשיו, נראה לי שזה מוסכם על כולם. עם כל הרצון הטוב, עדיין חסר כוח, ודיברנו, אפילו כשמגיע שחקן אחד שהוא משמעותי, ושהוא מוביל, או משחק כמו שחקן מוביל, הוא מייצר חיזוק. לגמרי. אז אני מניח שאם הם יפעלו בכיוון הזה, אז זה ייתן קצת יותר אנרגיה לקבוצה מעבר ל... צריך עומק, גם האנרגיות באמת צריך... זה שני עזרים נהדרים אגב, גם פרנק אסל, גם טרבון יוז נותנים את התפוקה, אבל אתה יודע, צריך עוד טיפה משהו שככה יסחוב אותם למעלה, נראה לי שאנחנו מסכימים בעניין הזה. מכאן אנחנו עוברים לדרבי, דרבי באמיתי, דרבי הקריות, שנערך בין מכבי קריית מוצקין לעירוני קריית אתא. רועי פרל מורחק אחרי 6.5 דקות של משחק, ומכבי קריית מוצקין מתפרקת, והיא עם ניצחון אחד בעונה הזאת. לאן הולכת העונה של מכבי קריית מוצקין? לגביהם אני לא יודע, כרגע זאת התוצאה, וזה באמת נראה שהם קצת, לא יודע, מאבדים איזו האמונה או משהו שם ביניהם, בין אחד לשני, יש שם איזשהו איבוד אמונה,
דברים שהם צריכים ללבן ביניהם, אין דבר כזה, אי אפשר לשחק ככה, זה לא מתאים, הם חייבים, איך אומרים, אפשר להפסיד, אבל צריך להילחם, מהשנייה הראשונה עד הסוף, וכשיש מלחמה זה סיפור אחר. וקריית אתא, יאמר לזכותה, החבורה מגיעה, לוחמת, נראים נהדר ב... משחקת ביחד, שוב, מוסרת הרבה מה שדיברנו, הרבה אסיסטים, זה משמעותי בשבילם. נראים נהדר, והנתון לפניכם על ההגנה של קריית אתא בחמשת המשחקים האחרונים, שהשתדרגה משמעותית, אגב, תיקון שלי בשבוע מפעם קודמת, אמרתי שמרו אזורית, שומרים אישית... מישהו זוכר מה אמרת. על טעויות משלמים וקיבלתי בראש, אבל בכל מקרה, מברוק לקריית אתא, נראים נהדר. כל הכבוד עד עכשיו, אתה יודע, בינתיים קריית אתא, אני אגדיר את זה ככה, מפסידים, הם באמצע הטבלה, מפסידים למי שמעלם, אבל מנצחים את כל מי שמתחת. זה דוגמה לשתי הקבוצות האלה מהקריות, של, באמת של קבוצה אחת שמשהו שם קורה בין החבר'ה בצורה חיובית, והם מנסים לפתור את זה ולשפר ולעשות ולהבין איפה המפתחות שלהם שיביאו להם ניצחונות, לעומת קבוצה אחרת שקצת משהו שם בתקשורת שביניהם, משהו באמונה, כדאי שיכנסו לחדר הלבשה אפילו לבדם, ילבנו את זה ויצאו אחרת, כי זה בסוף בסוף הם נראים לא טוב החבר'ה שעולים למגרש והם חייבים לשנות את זה. טוב, אנחנו מכאן נעבור לתקצירים, מה אומר? קדימה. יאללה, קדימה, אז אנחנו נפתח עם המשחק הצמרת בין מכבי אשדוד להפועל עפולה, קרב צמרת מסקרן, והוא נפתח בצורה די שקולה, הרבע הראשון נגמר ביתרון למקומים 20-16. הפועל עפולה פתחה טוב את הרבע השני, ועם שלוש שלשות רצופות, היתרון עבר לצד שלהם, 25-20. דולב דראפיץ' ודורן סקוט השיבו אש, ובמחצית עלו אחרה שוויון 39. בחצי השני המשחק המשיך להיות צמוד, עד שלקראת הסיום סגיב דוד וארתור רוזנפלד עם פעולות גדולות העניקו יתרון למכבי אשדוד. מנגד, הפועל עפולה לא הצליחה למצוא את הטבעת, הקבוצה של רועי חגי קלה 5 נקודות בלבד בחמש הדקות האחרונות, ועד לסיום מכבי אשדוד רשמה ניצחון ביתי נוסף, זה נגמר ב-76-70 אבנר, לא הכי משכנע, אבל יעיל, ושומרת מכבי אשדוד בצמרת. נכון, זה משחק שראינו בו את המתח, או לקרוא לזה קצת לחץ שהיה שם, אז זה לובה בשגיאות, לא מעט שגיאות, גם אישיות של שחקנים. לא רמה גבוהה הייתה במשחק הזה. כן, וזה קצת הוריד באמת את רמת הכדורסל. זה טבעי, זה קורה לפעמים במשחקים כאלה שכל קבוצה מגיעה ומרגישה שהיא רק חייבת לקחת את המשחק ולא משנה איך, גם אם זה בציפורניים. ככה זה היה נראה במשחק הזה. והוא באמת הוכרה ממש בדקות האחרונות. אנחנו מכאן נעבור לתקציר הבא, והוא בין שתי קבוצות שנמצאות בחלקים שונים בטבלה. הפועל חבל מודיעין עירכה את א' סמך רמת השרון, שהגיע אחרי ניצחון חוץ בהוד השרון, וקיבטה להמשיך במעלה הטבלה. מנגד נתי כהן היה להסתדר ללא אריאל נבון הפצוע, והיה נראה שברבע הראשון קשה לו מאוד עם זה, כי רמת שרון פתחה נהדר, אורי חי עם 16 נקודות בחצי הראשון, קלה 3 שלשות ברבע הזה, ויחד עם גיא רושקין שהוסיף 7 משלו, הובילו את רמת שרון ליתרון 31-10 בסוף הרבע הראשון. לייס דן הוביל ריצת 13-3 של הביתיים בשלוש הדקות הראשונות של הרבע השני, וגיא קנטור לקח פסק זמן. הקבוצה שלו חזרה מפסק הזמן הזה, והגדילה את היתרון שלה במחצית ל-44-28. הרבע השלישי נפתח בריצה של המקומים, שוב, הפעם היה זה סטורם וורן שצימק ל-48-42 בלבד. אריק סטאץ' וגיל עמיתי בלמו את הריצה וקבעו 62-58 בלבד לרמת שרון לאחר שלושה רבעים. דניאל דנינו קלה שלשה בפתיחת הרבע השלישי שקבע שוויון 65, ויריב אמירה משלים את המהפך 76-74 להפועל חבל מודיעין, שלוש דקות לסיום. מכאן, הקבוצה של נתי כהן הייתה נחושה יותר וקיבלה תרומה משמעותית מיריב אמירם ושלשה גדולה של גיא דוטן שסגרה את הסיפור. זה נגמר 88-84 לחבל מודיעין, סטורם וורן עם דאבל דאבל מפלצתי, 23 נקודות, 21 ריבאונדים, יריב אמירם עם עוד משחק נהדר של 22, להסדן עם 21, מנגד אורי חי סוף סוף הציג משחק טוב עם 19, אבל זה לא הספיק. וכמו שדיברנו אגב מקודם אבנר עם הפועל רמת גן גבעתיים, גם הפעם אנחנו רואים קבוצה שמובילה 20 הפרש ומאבדת את היתרון.
כן, עם רמת השרון, אני מניח שהתסכול גדול, כי זה לא לגמרי. לא בפעם הראשונה. אתה יודע, זה כבר מתחיל להיות משהו שיושב בראש אפילו. נכון, ואלה דברים שיושבים בראש, וצריך לדבר עליהם. צריך לדבר עליהם, על משהו, זה לא סוד. שמים את זה על השולחן, מדברים על זה, מה יקרה בפעם הבאה, ותתתתה, ומתמודדים. תשמע, זה... הם עשו את... הם החזיקו את חבל מודיעין על 28 נקודות במחצית. דיברנו גם על זה שהם... תחשוב, הם יכלו גם לחטוף 50 נקודות מחצית שנייה, אוקיי? שזה לא מעט. ועדיין להיות מתחת 80. בדיוק, זה מתחבר לנקודה שלך, ואני חשבתי על זה אחרי המשחק שלהם, שברגע שהם יורידו את הסקור של היריבות בעוד טיפה, בעוד כמה נקודות, קצת פה... יכלו לחטוף עוד קרוב ל-50 נקודות. בדיוק, קצת ריכוז בכמה פוזיישנים. משהו שממש... ממש מתפרק להם ברגעים מסוימים. אתה יודע, אני אפילו אגיד יותר מזה, זה חוסר יציבות לא רק... בין המשחקים, אלא גם בתוך המשחקים, הם יכולים, אתה יודע, לתת דקות נהדרות, ולפתע, אתה יודע, הם פתאום מתפרקים בצורה שאתה, אין לה הסבר. הם יצטרכו למצוא את הנוסחה שלהם, ולהעמד ממול, זה לא צריך לקרות, וגם אם זה קורה פעם או פעמיים, זהו, מספיק. הם צריכים לדעת לסדר את זה, לתת מלחמה, אפשר? ברגע שנותנים פייט ומלחמה, ועושים עצירות, ופתאום הלוח מתמלא בעבירות, ויש שימושים בכל מיני... זה לא קורה. זה גורם לזה שהמשחק נהיה קצת לואו סקור וברדק, וזה לא קורה ש-60 נקודות בחצי, או משהו, פתאום הכל מתהפך עליך. יכול. אבל בוא נדבר על חבל מודיעין, שעשו יופי של משחק, ושוב, כמעט באותה נוסחה כמו באפולה. וורון ודן ויריב אמירם, ששומר נהדר, על יציבות נהדר. קדימה, ועוד משחק, וגיא דוטן, זה יפה מאוד מה שהם עושים, וזה הצד השני של המטבע, קבוצה שמחוברת ומתחילה להתחבר. ועושים את זה בלי אריאל נבון. כן, אוקיי. בסדר גמור. מוכיח שאין וקום. זה אחת הגדולות של קבוצה טובה. קבוצה, גם כשחסרים אנשים, יודעת עדיין להיראות כמו קבוצה, וגם אם היא הייתה חלילה מפסידה מבחינת את המשחק ב-2-3-4, אוקיי, זה חלק מהחיים, אבל היא נראית כמו קבוצה. זה מה שחשוב לחבל מודיעין, וזה יפה, ניצחון יפה מאוד וחשוב. אנחנו נעבור למשחק הבא, הפועל עכו מטה אשר, עירכה ברמז, אולם רמז בקריית אתא את מכבי הוד השרון, לקרב תחתית, מה שנקרא, על 4 נקודות, כל קבוצה ידעה שהמשחק הזה קריטי מבחינתה, עכו מטה אשר הציגה את דשון נייט שהגיע במקום ביירון וסלי, שהגעתו מתעכבת בגלל בעיות דרכון. סמרדו סמואלס, הוא פתח נהדר את המשחק והציד את האורחים ליתרון קטן במהלך הרבע הראשון. מנגד, לירן מורן ודשנאי תגיבו עם נקודות. עד סוף הרבע הראשון, מכבי הוד השרון שמרה על היתרון שלה והובילה 28-24. הרבע השני היה שונה לגמרי ושתי הקבוצות התקשו לייצר בו נקודות. זה נגמר במחצית ביתרון 45-36 לאורחים מהשרון. גם ברבע השלישי הקבוצה של אלון שטיין נראתה טוב יותר והצליחה לשמור על היתרון שלה, וזה בעיקר בזכות פעולות הגנתיות של אקסוויר מון ופעולות התקפיות של סמרדו סמואל שקלה 23 במשחק הזה. עד לסיום לא הרבה השתנה, כל פעם שעכו מטה אשר ניסתה לחזור להוד השרון היו את הפתרונות. אקסוויר מון מוכיח לנו שהוא נהדר משני צידי המגרש, נתן פה כמה גגות בתקציר הזה אבנר. סיים עם 27 נקודות. עוד השרון, מתבססים כנראה על שני זרים ועל הישראלים שהם משלימים, עוד השרון עושה ניצחון מצוין מבחינתה, מכניסה את סמרדו סמואלס עוד לעניינים, ומקבלת תפוקה גם ממנו וגם ממון, שזה מאוד מאוד חשוב, התפוקה הזאת כבסיס, יש לה בסיס טוב, החבר'ה הצעירים ממשיכים לאט לאט לקבע את המקום שלהם, דדון וטיומקין וכל מי שאתה רואה שם מהחבר'ה, לאט לאט מתחברים ועושים, יש להם את הבמה, כמו שדיברנו, שום דבר לא מפריע להם, יש לכל אחד את המקום שלו, וזה ניצחון מצוין מבחינתם, והם צריכים לנסות ולהמשיך ככה משבוע לשבוע, לדעתי, מה שיקבע את היכולת של הוד השרון להתרומם, זה השיפור ביכולת האישית של החבר'ה הצעירים. זאת אומרת, הם בעצם הבסיס, כי אם יש לך שני זרים כאלה, ופתאום החבר'ה, אתה רואה כבר עכשיו, משחקים טובים של דדון, של טיומקין כמו שהזכרנו, חבר'ה נוספים אחרים שם, ככל שהרמה של החבר'ה האלה ברמה האישית תלך ותעלה תוך כדי העונה, זה יהיה שווה להם ניצחונות.
ואם החבר'ה האלה שמקבלים הזדמנות יהיו מבחינת הרמה בגלים, או חלילה יהיו בירידה, זה ישפיע על התוצאה שלהם גם. אז אני חושב שהדבר המרכזי מבחינת הוד השרון זה ההגנה שלהם. הפעם הם עצרו את אקו מטה אשר על 71 נקודות, אחרי שספגו 24 ברבע הראשון. אני חושב שברגע שהם שומרים, מורידים את הסקור של היריבות מתחת ל-75, יש להם סיכוי טוב לנצח. אנחנו מכאן קופצים אל דרבי הקריות שהפגיש בין שתי קבוצות, כפי שאמרנו, במומנטום שונה לגמרי, למונטה בירדן. הוא ערך הופעת בחורה בקריית מוצקין. מנגד, קריית אתא רצתה להמשיך במומנטום שלה. זה נפתח טוב מבחינת המקומיים ממוצקין, שהובילו 12-5 בפתיחה. אלא שכאן, רועי פרל הורחק בעקבות ויכוח עם ברק ליברמן, והקבוצה שלו סגרה את הרבע הראשון בפיגור 24-18. השלשות של קריית אתא צללו פנימה ברבע השני, והובילו אותם ליתרון 40-33. למונטה בירדן הנהדר עוד ניסה לצמק את הפער, אך קריית אתא קלה בחצי הראשון ב-40% ל-3 ו-62% מ-2, והובילה 53-41. מכאן אבנר, זה היה גרבג' טיים עד לסיום, קריית אתא שמרה על היתרון שלה, אפילו הגדילה אותו, הובילה 81-61 לאחר שלושה רבעים, והבטיחה ניצחון 106-87 בדרבי הקריות לעתאים, מה שנקרא. מרליין ויל 21 נקודות, 7 אסיסטים, ג'וליאן בויד 20, אלייג'ה הירש 16, ועמית ראובן עם 4 שלשות ו-16 נקודות. דיברנו על קריית אתא, דיברנו על קריית מוצקין, שתי קבוצות במגמות שונות, בואו נראה לאן העונה של כל אחת מהן תתקדם. כן, קריית אתא צריכה להמשיך את מה שהיא עושה על הגל, וקריית מוצקין צריכה להתחיל להוציא את השיניים החוצה בשביל לקחת ניצחונות. לגמרי, ככה זה בתחתית. מכאן אנחנו עוברים לעוד משחק שהפגיש בין שתי קבוצות במגמות שונות לגמרי. ליצור איתו אשקלון קיוותה להמשיך ברצף הניצחונות שלה כשהתארחה אצל יבנה באולם רף קליין. האורחים של חנן הירשוביץ פתחו טוב יותר וסיימו את הרבע הראשון ביתרון 19-13. ברבע השני, האשקלונים קלעו רק 14 נקודות וראו את פרנק קאסל ולירן חדד קופים שוויון 33 במחצית. הרבע השלישי היה של פול דילייני, בו הוא קלע 8 נקודות, והקבוצה שלו חזרה להוביל 55-51. ברבע האחרון, האורחים שמרו על הפער ולאט לאט הגדילו אותו, הרבה בזכות פעולות טובות של קרמל בוכמן ואלון זוקולמן הנהדר, שקלע 14 נקודות רק ברבע האחרון מתוך ה-28 שלו. זה נגמר בניצחון אשקלוני 81-70. עוד שבוע שאשקלון מנצחת, שוב פעם שומרת על מאזן נקי בטור ההפסדים. אני כל פעם חוזר על עצמי בקטע הזה. ביבנה עמד על הקווים יצחק אפטקר, עוזר המאמן. עדיין יניב בורגר עוד לא חתם לפני המשחק הזה. יבנה ככה מדשדשת שם למטה, דיברנו עליה. אשקלון זה הולך להיות חודש מבחן עבורה. משחק נגד חבל מודיעין, משחק נגד עירוני רמת גן. תראה, אשקלון מבחינתם זה פחות מבחן. יש להם את מה שיש להם, מותר להם גם להפסיד קצת, הכל בסדר, הם בכיוון הנכון. ויש להם גם כוח בסך הכל, אם מסתכלים גם על משחק הפנים שלהם, לפחות 3-4 גבוהים שמשחקים, הגארדים, יש להם מספיק כוח שהם בנו עד עכשיו. דווקא הקבוצה הזו יש לה עומק לשחק, אין לה בעיה לחודש הזה. לגמרי. ויבנה מצידה תצטרך להתמודד עם מה שיש לה. יכול להיות ששחקנים תחת, די ברור, תחת העומס משחקים הזה, עוד שחקן או שניים שעולים מהספסל יצטרכו לתת דקות ולתת תפוקה. ודווקא במקרה הזה חשוב לראות גם במשחק הזה, אפשר לקחת משחקים גם דרך ההגנה, זה לא בושה. אפשר לגרום למשחק להיראות יותר קשה, אפשר לגרום למשחק להיראות יותר צפוף. אפשר לגרום לקבוצה היריבה לרוץ פחות, צריך לעצור את זה. הם דווקא הצליחו להוריד את הסקור של אשקלון. אחרי שלושה רבעים יבנה ספגו 55 נקודות, אתה יודע, זה יחסית בסדר, אבל ברבע האחרון ספגו 26 נקודות, אתה יודע, אז זה כל מיני חגג שם. אז הם צריכים להמשיך את זה, לקחת את זה לשם. בדיוק, השלושה רבעים הראשונים היו טובים, הרבע האחרון... זה בסדר גמור. להבין שלא כל משחק אפשר לקלוע 88 או 90 נקודות, וכן, צריך לדעת לעשות את הניצחונות בצורה אחרת. לגמרי.
טוב, אנחנו נעבור להפועל גליל עליון, שהתארחה באולם זיסמן אצל מכבי עירוני רמת גן, שהגיע אחרי הניצחון בדרבי. אבל במקום למנף את המומנטום, דווקא חבורה מהצפון הייתה זאת שפתחה נהדר, ועם 6 שלשות ברבע הראשון מתוך 9 ניסיונות, הובילה 30-14 בסיומו. גם הרבע השני נפתח עם 2 שלשות של האדומים, ושלשה נוספת של אנטוני פישר כבר הראתה 41-20 על הלוח בזיסמן. החבורה של אורי קוקיה נראתה בהלם, ובמחצית היתרון של האורחים נשמר 60-39. שלום ירוש ואייל שולמן צימקו מעט את הפער ברבע השלישי, אך מהר מאוד האדומים בלמו את המומנטום, והרבע השלישי נגמר ביתרון 85-67. עד לסיום אבנר, הפועל גליל עליון השלימה ניצחון שני מחוץ לכפר בלום, 110-92. קנדל אנטוני, דיברנו עליו, 30 נקודות, 6 אסיסטים, ג'ונתן פיירל ועומר טל, 14 כל אחד, מנגד שלום ירוש 21, וקצת ריקי טרנט. מעבר לזה, זה לא היה היום של מכבי עירוני רמת גן. יכול להיות שהגיעו זכוכים קצת אחרי הדרבי, אתה יודע, אולי קצת חגגו יותר מדי? לא יודע, אי אפשר לדעת, אבל מה שברור זה שגליל עליון בא בראש, נקרא לזה, של הרבה הרבה ריכוז, לפחות ביכולת ההתקפית. נראה שאנטוני הכניס שם איזשהו משאב. כן, אנטוני הכניס את הטמפו, את הקצב, זה משחק עם קצב, היה פה הרבה פוזשנים. גליל עליון, 6 שחקנים בדאבל פיגרס, הרבה נקודות, קצב גבוה, רמת גן, עירוני רמת גן לא הצליחה להשתלט על זה מהדקה הראשונה, היה לה מאוד קשה, והיא לא הצליחה לייצר קווץ', לא הצליחה לייצר הגנה ולחטוף כזאת כמות של נקודות בבית במשחק שהוא כביכול משחק בין 2 מהקבוצות החזקות בליגה, זה לא בריא. אפשר להפסיד, אבל זה צריך להיראות אחרת. נראה לי שמשהו בקו האחורי שם קצת פחות הגנתית מתחבר לי. אתה יודע, שולמן אף פעם לא היה שומר גדול, שלומי ארוש. צריך לדעת, אמריקי טרנט לא שומר. צריך לדעת לעשות לפעמים, כשיש לכל קבוצה יש יתרונות ויש נקודות חולשה. צריך להבין איפה הנקודות חולשה שלך, ולהפוך את זה. וראינו כבר את עירוני רמת גן עושה משחקים עם הגנה טובה יותר, בשיטות שונות. הצליחו. ולוחמת, זה הכי חשוב. הצליחו להחביא את זה. המשחק האחרון הוא מפגיש בין אליצור נתניה להפועל רמת גן גבעתיים. זה בהחלט היה המשחק של המחזור הזה. האוגדונים הגיעו אחרי הפסד בדרבי ורצו, אתה יודע, לחזור למסלול הניצחונות. את הרבע הראשון המקומים סיימו ביתרון קטן 18-16. רואי נברו הנהדר ברבע השני הגדיל ל-23-36 לנתניאתים. 3 שלשות רצופות של עמית אהרוני עוד קבעו יתרון C לליצור נתניה, אך אראל רינסקי דאג לצמק במחצית ל-45-34. גם ברבע השלישי רינסקי הוציא לפועל וקיבל תרומה מגיא פלטין, אך 7 נקודות רצופות של רועי נברו קבעו 60-54 לנתניה לאחר 3 רבעים. מייק קולטון ופלטין השלימו מהפך בפתיחת הרבע האחרון, והמשחק הפך צמוד צמוד עד לסיום. דקה וחצי לסוף ברייס וושינגטון הנהדר קבע 74-69 לנתניה, אלא שהאוגדונים לא ויתרו, קומפס ולוי צימקו, ושלשה של גיא פלטין השוותה, 76-76, איתי מושקוביץ שוב לקח אחריות, אבל החטיא את המשחק ואנחנו קיבלנו הערכה. ב5 הדקות הנוספות גיא לוי הנהדר ניווט את המשחק של הפועל רמת גן גבעתיים, הוסיף שלשה מהפינה, בדיוק כמו הראל רינסקי שתפר את השלשה הזאת, ונתניה כבר לא יכלה לחזור למשחק, 94-85 להפועל רמת גן גבעתיים, שפו. כן, והרבה ביטחון, בעיקר הרבה ביטחון. כשקבוצה בונה ביטחון, אז אתה רואה. אז עכשיו הגיע תורו של רינסקי, ובערכה את גיא לוי, עם שלושה מה שציינת, הדברים, כל הדברים הנוספים האלה, והם מובילים את הקבוצה ביחד עם פלטין, שהולך וצובר עוד ועוד ביטחון. וככה נראית, איזו דוגמה לאיך נראית קבוצה. איך משחקים ביחד, איך נראים ביחד, איך חוזרים מבור גדול. דרך אגב, גם אם היו מפסידים בסוף, לא היה סוף העולם, וחלק מהזה, אבל ייראות כמו קבוצה. אפשר להגיד גם על נתניה את אותם דברים. נתניה שיחקה טוב במשך כל דקות המשחק, גם הובילה הרבה מזה כמו שציינת, ונכון, לפעמים ברגעים של המכריעים האלה, גם החבר'ה הצעירים ידעו לעשות מהלכים ולדעת איך לקחת משחקים,
אנחנו רואים את עמית אהרוני הולך ומתפתח ומשחק יפה, יותר ויותר דקות. כן, של, התקפית נראה נהדר. של להריץ ולדעת לנהל קבוצה. ואם בתחילת העונה היה לו קצת יותר היסוס וקצת יותר לתת מה שנקרא לחבר שלידו, אז עמית אהרוני בהחלט נראה כמישהו שבונה את עצמו ונראה טוב ממחזור למחזור. אבל עם כל הכבוד לעמית אהרוני, זה היה משחק של גיא פלטין, 23 נקודות, 7 חטיפות, 6 ריבאונדים, 6 אסיסטים, שורה סטטיסטית נהדרת. גם אגב אראל רינסקי, 22 נקודות, נכון. שלשות. טוב, אנחנו סיימנו את התקצירים לפעם הזאת, אנחנו נעבור לרעיון שאנחנו ערכנו עם גיל אמיתי. בואו נשמע מה היה לגיל אמיתי לומר על הטוויטר, הדרך להצלחה בליגה הלאומית וגם על הקריירה שלו. גיל אמיתי, שלום. שלום. הרבה זמן לא התראינו. נכון. חזרת הקיץ הזה לליגה הלאומית, מה היו הסיבות? אני באופן אישי מעדיף תמיד להיות בצד היותר דומיננטי, ובליגה הלאומית יש לי את הבמה הזאת. לצערי בליגת העל זה עוד לא הגעתי לזה, אבל אי אפשר לדעת, אני עוד צעיר. ואני מקווה שיהיו עונות מוצלחות כמו בפעם הקודמת. אתה מכיר את הליגה הזאת טוב מאוד, גם עלית פעמיים עם נס ציונה. והיו לך גם עונות מוצלחות בליגה. מה לדעתך מיוחד בליגה הלאומית? מה שמיוחד ומה שמייחד את הליגה הלאומית זה, אין מה לעשות בסוף, זה שהישראלים נותנים את הטון פה. אתה לא יכול להיות קבוצה טובה בלי ישראלים דומיננטיים, ואני חושב שזה היופי בליגה הלאומית, וזה גם למה היא בונה המון המון שחקנים לליגת העל, ויש המון המון דוגמאות. מתכון להצלחה מהניסיון שלך, משהו שאתה מאמין בו? כקבוצה מקצועית. קודם כל זה סייז, אם אנחנו מדברים נטו מקצועית כרגע, אני שם רגע בצד את העניין של החדר הלבשה ואופי וכל הדברים האלה, אם זה נטו מקצועית, לאורך השנים, ואפשר לראות את זה כל עונה, הקבוצות שעלו ליגה זה קבוצות שהן גדולות. כי בסוף אתה מגיע לפלי אוף, אז האחוזים לשלוש יורדים, ואתה צריך ללכת על מה שבטוח. וזה לכל עונה ממש, אפשר להסתכל ולראות כל קבוצה וקבוצה, הקבוצות הגדולות יותר, תמיד הן אלו שמגיעות לשלבים המאוחרים. אתה כבר לא צעיר, כמו שכבר אמרת, במבט לאחורה לקריירה יש משהו שאתה מצטער שעשית או שלא עשית? באופן כללי לא. היו נקודות, בוא נגיד שמבחינתי בליגת העל לפחות, ראיתי את זה באיזושהי עלייה, ואז חתמתי בהפועל תל אביב ושם לי הייתה סיטואציה לא פשוטה, אבל גם בדיעבד לא הייתי בוחר אחרת. אני מאוד מאוד גאה בדרך שלי, כי אני התחלתי ליגה שלישית ועשיתי דרך לא פשוטה. אתה ציינת שהתחלת בליגה ארצית, עשית את כל הדרך עד לליגת העל. אם אתה היום רואה שחקן צעיר בין 17-18, מה הטיפ 2 שאתה יכול באמת לתת לו שיובילו אותו קדימה? קודם כל זו שאלה מצוינת, כי אני חושב שהטעות שכולם עושים, כולם חושבים שיש איזושהי דרך אחת להצליח. בטח בכדורסל, שזה לא מדע מדויק, כל אחד וכל שחקן יש לו את הדרך שלו ויש לו את המשאבים שלו כדי להצליח. אז יש כאלה שצריכים לעשות את כל הדרך מליגה ארצית לליגת העל והלאה, ויש כאלה שהם מההתחלה כבר שם, יש כאלה שיש להם את הפריבילגיה כביכול להתחיל כבר למעלה, וגם שם הם צריכים לדעת להתמודד, ויש כאלה שהדרך שלהם יותר ארוכה, כל אחד והדרך שלו. תגיד, אתה רואה את עצמך נשאר בעוד כמה שנים בענף בכדורסל, או שאתה מעדיף להתעסק בדברים אחרים? האמת שאני לא... אני לא רואה את עצמי מאמן לצורך העניין. אני כל הזמן צוחק עם גיא על זה שכאילו... איך אתה... זה פשוט מקצוע כל כך כפוי טובה. אתה יודע, מאמן אתה לפעמים אפילו לא תלוי בעצמך. אתה תלוי ב... אני קורא לזה כל פעם 12 מטומטמים. שבסוף הם צריכים לבצע מה שאתה עושה, הם לא מבצעים את זה ובאים לא מאמן בטענות. אז מאמן אני בטח לא יהיה. אני חושב שאני כן יכול לתת איזשהו כלי, כמה כלים לחבר'ה צעירים. אם אני אעשה משהו שיתעסק בכדורסל עוד 15 שנה שאני אסיים, זה כנראה יהיה זה, אם אני אעשה משהו. טוב, בוא נדבר קצת על טוויטר, אתה מאוד פעיל כמובן, שם. כמובן, נו. אני חושב שאתה שחקן אפילו המוביל בארץ בציוצים. פחות בזה, אוקיי. מצד שני, אתה יודע, גם נראה שיש שם, יש לך לא מעט כוח שם ברשתות האלה ובטוויטר, ואתה סוחף גם לא מעט אנשים. קודם כל, כמו שאמרת, זה אין ממש תחרות, אז זה הרבה יותר קל, כי אין איזושהי קונטרה, בטח פה מהצד שלנו. למרות שעכשיו לאט לאט שחקנים קצת יותר יוצאים מהקופסה, נקרא לזה ככה, ומבינים שאפשר, הרי יש איזושהי גישה שאי אפשר לנהל קריירה, זה פוגע לך בקריירה אם אתה עושה עוד משהו חוץ מכדורסל. זה לא עובד ככה, אפשר, אני חושב שאני גם דוגמה טובה לזה,
והיום אני חושב שיש שחקנים טיפה יותר מודעים לעניין הזה שיש להם כוח, ואני בגישה, וככה חונכתי, שאם יש לך איזשהו כוח להשפיע, אם אתה לא משתמש בו, אז אתה פושע, עד כדי כך. כאילו אם יש לך אפשרות להשפיע, תנצל אותה, וזה לא יפגע בשום דבר אחר אם אתה עושה עבודה טובה במה שאתה עושה. כאילו, אף אחד לא ברמת שרון באו ואמרו, הרגע, נחתים את גיל, אבל הוא מבלבל את המוח בטוויטר, מה יהיה? זה לא משנה. אתם יודעים מה אני נותן, ואני חושב שעוד הרבה אנשים, עוד הרבה שחקנים צריכים לנצל את הבמה הזאת. אם אני צריך לבקש ממך להצביע על נקודה אחת שבה הכדורסל שלנו צריך להשתפר, מה היית בוחר? כל מה מדברים, נגיד ליגת העל, זה על כמות זרים. אני טוען שזה לא הבעיה של כמות, זה הבעיה של ההחלפה. אני חושב שזה משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי, כי אתה מוצא עצמך לא מתחרה מול זרים על דקות, כי הוא יחליפו אותו, יביאו מישהו אחר. כאילו השחקן הישראלי בסוף הוא לא המרכז, הוא בצד. וזה גם מתחיל מהשחקן הישראלי, שזה חוזר למה שדיברנו קודם על הטוויטר ולדבר וזה. לא צריך להתבייש ולא צריך לפחד לצעוק או להעיר או לריב עם זרים וכאלה, כאילו צריכה להיות לך נוכחות, וזה, אני אומר מניסיון שזה עושה טוב גם על המגרש וגם מחוץ למגרש, זה לא פוגע בך. תודה רבה גיל אמיתי. תודה לך. אבנר, גיל אמיתי וא' סמך רמת השרון, זה לא בדיוק על פי התוכניות שלהם כפי שתכננו במהלך הקיץ הזה. בוא נראה אם המומנטום משתנה בחודש ינואר, יש להם ככה עוד סיכוי לשנות. דור העתיד, הפינה שמפגישה אתכם עם השחקנים הצעירים, והפעם אנחנו עם אריאל ז'אנו ממכבי אשדוד. שלום, קוראים לי אריאל ז'אנו, בן 20, 2 מטר, גדלתי במחלקת נוער באשדוד. בחרתי לשחק השנה בליגה לאומית כי הייתי שנה שעברה בחולון וגם בליגה ארצית, והחלטתי שאני רוצה גם לעלות רמה לליגה לאומית וגם לקבל דקות משמעותיות, אז החלטתי לבחור בליגה הזאת. אני לפני כל משחק לוקח לי איזה כמה שניות, שם על עצמי איזה חולצה על הראש או איזה משהו לחסות את הפנים ואומר שיר למעלה. המודל החיקוי שלי בקבוצה זה פיצ'ון, אביב. כיף לראות אותו, גם שהוא יחסית ותיק אצלנו, וזה לא מובן מאליו שהוא בא כל אימון, מחויב, נלחם על כל דבר, מנהיג אותנו. אז בלי ספק זה מודל החיקוי בשבילי. אז שלושה דברים שלא יודעים עליי, אני לומד בישיבת הסדר. הדבר הנוסף זה שאני, החלום שלי שהייתי ילד, שהייתי קטן יותר, זה להיות באיזה יחידה מובחרת בצה"ל, בצבא. והדבר השלישי, שמתי שהייתי ילד קטן, הייתי משחק הרבה בכדורסל בבית, והייתי שובר פשוט את כל הרהיטים, ואמא שלי הייתה ממש מתעצבנת עליי. עוד 5 שנים, אני בעזרת השם מקווה להיות בליגת העל, שחקן משמעותי באחד הקבוצות פה. ורגע לפני שמסיימים, 5 מהלכי השבוע. לקראת חודש ינואר המשוגע, כפי שדיברנו בפתיחת התוכנית הזאת, משחקי המחזור הבא לפניכם. חבל מודיעין תארח את הפועל רמת גן גבעתיים, רעננה נגד אליצור איתו אשקלון, קרב בתחתית בין מוצקין לנתניה, מכבי אשדוד תצא ליבנה למשחק מסקרן, בחורה של יניב בורגר. יופי של מחזור, עוד יהיו לנו לא מעט כאלה במהלך חודש ינואר. אבנר, תודה רבה, אנחנו סיימנו עד כאן. תודה רבה, ובהמשך. אנחנו, כן, אתה יודע, עוד ניפגש כאן לא מעט בתוכניות הבאות. אני נשמע לי, בריאות לכולם, תהיו איתנו גם בפעמים הבאות.